עיתונים. עכשיו איתנו יסמין מקיבוץ קברי. שלום לך יסמין. שלום, בוקר טוב. את היית באותה מסיבת טבע שהפכה למסיבת טבח. נכון. והיית אפילו בת ערובה במשך שעתיים וחצי בידי הטרוריסטים של חמאס. נכון. אני אחרי המסיבה ברחתי יחד עם בן זוגי התגלגלנו, נקלענו לקיבוץ בארי לתפוס שם מחסה בשעה שאנחנו לא יודעים שיש חדירת מחבלים, בעצם אנחנו התגוננו מפני הקסאמים. כן. דפקנו בדלת אצל זוג ממש נחמד, משפחת דגן, הדס ועדי, שהכניסו אותנו לממד שלהם, שהיינו בממד איתם בין 6-8 שעות, תחת פחד מאוד גדול, כי אנחנו יודעים שיש חדירה של כ-100 מחבלים בתוך הקיבוץ, והיריות נשמעות בכל עבר, עד שאנחנו מגיעים לשלב שאנחנו, שהזוג הזה מודיע לנו שהמחבלים ממש נמצאים בית לידינו, ושכנראה הם יגיעו אלינו, ובאמת לא עוד 5 דקות וכל הבית מתנפץ לרסיסים, ואנחנו במשך שעה מצליחים לא לתת להם לפרוץ את הממד שלנו, ובמשך שעה דופקים 10 מחבלים בערך על הממד, צעקות בערבית, והשעה מאוד מאוד מתוחה, והרגשנו בפחד שלא יתואר, ואחרי שעה הם מצליחים לפרוץ את הממד, ומוצאים אותנו, את ארבעתנו, לבית, ליד, שכבר בו שהו 8 בני ערובה נוספים. אנחנו מצטרפים ל8 האלה, ואנחנו הופכים להיות דרך כ-12 בני ערובה, עם 40 מחבלים ששומרים עלינו. אני מקצרת לך את הסיפור, הם מתעללים בכם? הם לא מתעללים בנו, הם מתנהגים אלינו בצורה מאוד אנושית, זה אומר שהם שומרים עלינו. כן, מה זה אומר אנושית? שומרים עלינו, הם נותנים לנו לשתות פה ושם, שהם רואים שאנחנו בלחץ, הם מרגיעים אותנו. הייתה תחושה מאוד מאוד מפחידה, אבל אף אחד לא התנהג אלינו באלימות. למזלי, לא קרה לי את מה שאני שומעת בתקשורת. קרו דברים איומים ונוראים. נכון, אבל אחרי שעתיים, בקיצור, בהתחלה לא היה שום גורם ביטחוני איתנו. אנחנו אלה שהתקשרנו במשטרה יחד עם החוטפים, כי החוטפים רצו שהמשטרה תגיע, כי המטרה שלהם הייתה לחטוף אותנו לעזה, לא לרצוח אותנו. ואחרי שעתיים שאנחנו נמצאים שם עם החוטפים, מגיעה המשטרה, מתנהל קרב ירי שהמשטרה שלנו מתחילה אותו, קרב ירי מאוד מאוד קשה מבחינת כמות התחמושת שעברה שם, או לא בסיומה, במהלכה, אחד המחבלים החליט להיכנע, זה מחבל שיצרתי קשר במהלך השעתיים האלה, יצרתי קשר עם כמה מהחוטפים, אלה ששמרו על הבני הערובה. כן. והוא מחליט להשתמש בי כמגן אנושי, הוא מחליט להיכנע, אני לא מודעת לזה באותם רגעים, זה בדיעבד, הוא מתחיל להתפשט, הוא קורא לי ומתחיל לצאת איתי מהבית תחת אש, אני צועקת בזמן הזה לימם, כשאנחנו כבר, שהם יכולים לשמוע אותי, שיפסיקו לראות, כן. ואז הם שומעים אותי ומפסיקים לראות. אני רואה על הדשא של הגינה, בגינה של האנשים מהקיבוץ, שיש 5 בני ערובה ששוכבים או 6 על האדמה בחוץ, ממש כצאן לטבח מול הירי של הימ"מ שלנו והמחבלים. הטרוריסטים ירו בהם? לא, הם נהרגו מהחילופי ירי, תבין שהיה חילופי ירי מאוד מאוד קשים. זאת אומרת, יכול להיות שזה כוחותינו ירו בהם? כשניסו לפסל את החוטפים, את החמאס? הם חיסלו את כולם, כולל הבני ערובה, כי היה שם חילופי ירי מאוד מאוד קשים. אני משוחררת בסביבות השעה 5:30, ב8:30 כנראה מסתיימת הלחימה, אחרי שהיה חילופי אש מטורפים, אפילו 2 פקזים של טנק שירו לתוך הבית, שזה בית קיבוצי קטן, זה לא איזה, רואים את זה בחדשות. כן. זה לא מקום גדול. וברגע הזה כולם נהרגו, היה שקט חוץ מצולה אחת שיצאת, הדס דגן, וזהו וכך. איך כולם נהרגו? מהחילופי אש. מהחילופי אש, כלומר יכול להיות שגם זה מאש כוחותינו? חד משמעית. כן? וככה אני מאמינה. אוי, זה כי... נשמע כל כך רע. כן, וכולם מתו. ואת בזכות אותו מחבל שהחליט להסגיר את עצמו. בדיוק. ואת ניצלת וכל היתר נהרגו שם. חוץ מעוד בחורה אחת שניצלה, מצאו אותה אחרי מי שטיפל שם באירוע אחרי, אולי זה בתקל או משהו כזה, מצאו אותה שירים הראש בין כל הגופות, ואז פשוט... ובן הזוג שלך שהיה איתך? נהרג. הוא גם נהרג. כן, כולם נהרגו שם. חזרת לקברי? חזרתי לקברי, ואז גם שם התחיל בלגן. מהצפון? כן, אז עכשיו אני מתארחת, מארחים אותי בצורה מקסימה בקיבוץ עין חרוד, ואני פה בינתיים.
את בעמק עכשיו. טוב, יסמין, זה חוויה איומה שעברת. נכון. איבדת את בן זוגך, ראית אנשים נהרגים על ידך. ואיבדת... מה קרה לאותו מחבל שהסגיר את עצמו? הוא עדיין עצור, ובדיוק אני מוזמנת לחקירה כדי לעזור, שהוא ייכנס לכלא להרבה שנים, ונהרגו לי לצערי עוד עשרות חברים. עשרות חברים? כן, כי זה קהילה הטרנס סצנה כזאת, ואנחנו יוצאים אותם מסיבות, זה ממש חוץ מהבן זוג שלי, הכרתי שם עוד עשרות.